אני חושב שזה באמת שלא מדרך הטבע שאדם יפיל פגם בגופו. הכליות אמורות לשרת אותנו עד 120, ואתה לא יכול לדעת איך יהיה מצב בריאותך בעוד 20 שנה, בעוד 30 שנה, ואז כשפעילות הכליות יורדת באופן טבעי, אתה עלול למצוא את עצמך כמי שתרם לפני 20 שנה כליה זקוק לעזרה של מישהו אחר. זה מהלך שהוא מאוד לא טבעי. מדהים. עולה פרופסור אבינועם רכס אצל קלמן ליבסקין ויוצא נגד מי שתורם תרומה. בעצם הוא אומר, מה אתם עושים? אתם לא בודקים, אתם לא יודעים. אז מה הוא רוצה? שתמותו? תגיד, אתה לך מותר לדבר. כן. טוב, תשמע, מה זה יוצא? לא, בוא נהיה הוגנים עם רכס, הוא מעלה נקודה חשובה. מצד שני, מה זה טבעי? הרי אם היינו לפי הטבע, אנשים היו מתים בגיל 30 מחור בשן, נכון? מזיהומים וזה. אז הרפואה מתקדמת זה גם חלק מהטבע, והתרומות האלטרואיסטיות הן גם חלק מהטבע. זה לא קשור לחלק השני של האייטם, שזה באמת החשדות, והאם יש שם סחר באיברים, והאם זה. אבל זה שאתה לא יודע מה יהיה בעוד 30 שנה עם הכליות שלך, זה לא ימנע ממך עכשיו לעשות מעשה אלטרואיסטי. אגב, צריך לומר, אני יכול להגיד, פויר קיבל תרומה מאמא שלך, קיבלת תרומת כליה, ואתה בין היתר, הדבר הזה מציל אותו, במקום שיצטרך לשבת בדיאליזה. מי שעושה את הדבר הזה, כל מי שמוכן להקריב מגופו כדי להציל אדם אחר, בעיניי הוא צריך לקבל מהמדינה מתנה, פרס, כסף. בוא נגיד מי האנשים האלה, זה חבר'ה ציונים דתיים. בן אדם לא סתם בא ומוציא את הכליה ונותן למישהו. הוא צריך לעבור 1,000 ועדות רפואיות וועדות פסיכולוגיות ובודקות שהוא בריא בגופו עם צפי שיהיה בריא גם עוד 20 שנה ובנפשו. שמעתי את רכס אומר שברגע שנכנס כסף להליך נגד התרומות, ברגע שנכנס כסף להליך, כל ההליך הרפואי מאבד את עצמתו. ואני הזכרתי שחבר מאוד טוב שלי שילם לא מעט כסף כדי שרכס יקבל אותו באותו שבוע לבדיקה. ואז שאלתי את עצמי, אז בשביל מה שאתה שווה כל הבדיקה? בעצם זה לא הליך רפואי תקין. לא הליך רפואי תקין, והביא לו פה, וזה צריך להגיד. וקלמן מחכה מחכה בסוף הרעיון, ואז מכניס טיל. והטיל הוא, שמה רכס עשה בהדסה? יושב ראש ועד רופאי השר"פ. די, נו, מה זה אומר? זה אומר שאנשים שילמו כסף כדי לקבל רופא יותר טוב, כדי לקבל תור יותר קצר, והוא היה יושב ראש הוועד של כל הדבר הזה, ולכן להגיד, יש בעיה של עירוב של כסף. אז בתור המצפן שלי, תסביר לי מה רכס רוצה, כי אני שמעתי את הדברים, וקצת, זה היה לי מוזר. לא יודע, אני אגיד לך משהו, אני אתחבר למה שדרור התחיל איתו, מה שהכי הפריע לי בדברים שלו, כן, הוא אומר, אתה יודע, זה יכול להיות מסוכן, נכון, אבל בעצם אני הולך עם הקו של פרופסור רכס עד הסוף, בסוף כששני גולנצ'קים הסתערו ביחד, בקרב, ואחד ייפול, השני שיקשיב לפרופסור רכס יגיד רק שנייה אחת, האם להתכופף לעזור לו, ואולי לא, כי הרי הקדוש ברוך הוא, ככה הוא אמר, נתן לנו גוף שלם, ואני עכשיו מסכן אותו, אולי עדיף להשאיר אותו וללכת. זה בעצם המשמעות של זה. ככה, הסיפור הזה הוא מוציא מהדעת. יש לך את המכון להשתלה של משרד הבריאות, שההצלחה שלו היא אפסית לעומת ההצלחה של שי העבר הזה. 500 אנשים כמעט הוא הציל הבן אדם הזה. זה מטורף, מדובר באלטרואיסט, ואני יכולה לתת פה עדות אופי של הבן אדם הזה, ממישהו שמכיר אותו, בן זוגי, שלמד איתו בגלגול החרדי, שכשהוא היה בפונוביץ' שנים, והוא היה ידוע בגיל 16 ו-17 ו-18, כבן אדם שכולו לשם שמיים. הוא היה ידוע בפונוביץ' כבן אדם כזה. זה שרוצפים אותו על ההצלחות שלו ועל הצלת חיים, זה מטורף בעיניי. ולמה הוא קיים? כי מי שמקבל כספים מהמדינה לא עושה את העבודה כמו צריך. אף אחד לא חולק על זה. אף אחד לא טוען שהוא קיבל משהו לכיסו, אגב, שהוא גנב, שהוא בשום צורה. כן, אבל זה בדיוק הנקודה, כי אנחנו מנהלים את השיחה הזאת בעקבות הכתבה של המקור ביום רביעי. כתבה מצוינת. נכון, של ברוך יקרא ושל גלי גינת. וצריך להגיד שבסוף, כשאתה מסתכל על החשדות, שאין חשד שהוא לקח אגורה לכיסו, המשטרה וגם צריך להגיד שאנחנו מנהלים את כל השיחה הזו בהינתן עובדה אחת שהעמותה נפגעה והתרומות נפגעו כתוצאה מה... הציבור נפגע, עזוב את העמותה. הציבור שזקוק לכליות. כתוצאה מהחקירה הזו, בסופה של החקירה המשטרה תצטרך לתת, היא לא תיתן, אבל תצטרך לתת איזשהו דין וחשבון לציבור האם כל הסיפור הזה, כשאתם לא חושדים בו אפילו שהוא לקח שקל לכיס, היה שווה בשביל האינטרס הציבורי. המשטרה זה משרד הבריאות. נכון. משרד הבריאות, משרד הבריאות.